לדבר על עולמות היזמות והכסף בלי לבלבל את המוח. רועי ויניב, אנשי עסקים מצליחים שחיים ונושמים את העולם העסקי, מייסדי מכללת פסגות ורשת חללי העבודה דוגדר, בפודקאסט שילמד אתכם איך להתנהל נכון עם הכסף וידבר איתכם תכלס בגובה העיניים. אז בלי לבלבל את המוח. מתחילים. טוב, חברים, אני שמח לארח בפרק נוסף של בלי לבלבל את המוח שלנו את מנכ"ל רשת ויקטורי, אייל רביד, רשת הקמעונאות בין הגדולות ביותר בישראל, שמגלגלת מחזור שנתי של בקירוב ל-2.5 מיליארד כל שנה, מעל 60, לא מעל, בדיוק 67 סניפים. אני גם רוצה ושמח לארח אותך כאן, אייל, ורוצה גם לתת קרדיט לגל בייסבי, שנתן שיר. יצר את כל הדבר הזה והחיבור הזה בינינו. ובואו נתחיל, מי שלא מכיר, אני, אני בטוח שרובם מכירים, אבל מי זה בכלל אייל רביד? מה הוא עושה? איך הוא הגיע לרשת ויקטורי? יש לי המון שאלות אליך, ואני בטוח שהמאזינים שלנו ייקחו המון תובנות היום מהרעיון הזה. אוקיי. זה לה, הולך להתחלה בעצם? התחלה. אייל רביד נשוי לשגית, עם ארבעה ילדים, 24, 23, 18 ו-15, עוד מעט. גרים בגדרה מזה 27 שנה. מה אתה רוצה לדעת? מזל מאזניים. מזל מאזניים. כמעט בתולה, ראיתי 23 לתשיעי. פותח את המזל. <laughs> <laughs> ואני רוצה את הסיפור. בין 55 פלוס. עכשיו אני רוצה את הסיפור. איך פתאום, איך, איך מגיעים ל, ל, לדבר כזה של למנכ"ל רשת כזו, להוביל רשת כזו בין הגדולות בישראל, לגלגל מחזורים כאלו? לא פשוט. פשוט זה לא, מסובך זה גם לא. בסוף היום, כשהתחלנו את העסק ב-1996, אנחנו סוגרים בדיוק 28 שנה כרגע, חוגגים 28 שנה. לא חשבנו, לא תכננו להיות בגודל שלנו היום, לא היה תכנון, היה תכנון בסך הכל לפתוח חנות אחת, להוציא את החוב שחייבים לנו כסף עליה, כי, כי לקחנו את החנות על חוב, ולהוציא את ההשקעה של... את החוב שלנו, ויאללה, בוא נלך, כאילו, ונפנף אותה אחרי זה למישהו, והם מתקדמים, ויאללה, כולה... Okay. כולה רצינו לחזור הביתה בשלום, כמו שאומרים. אוקיי. Okay. <ש> <ש> ומאחד נהיה עוד אחד, ונהיה עוד אחד, ואז נהיה ברדק, כי השלוש לא, לא מצאנו את הידיים והרגליים, הפסדנו ארגזים של כסף שנים ראשונות. והמשכנו לה, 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 להפסיד עוד גם בשנים אחרי זה. לאט לאט התאזנו, התאפסנו, עוד פעם הפסדנו, עוד פעם התאזנו, התאפסנו, עוד פעם ש... הפסדנו. עד שפחות או יותר הצלחנו להבין את האיפוס המלא, מה צריך לקרות, כבר <ש> <ש> היינו, <ש> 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 היינו עם איזה עשרה סניפים בערך. או שמונה סניפים. Okay. אוקיי. אה, זה קרה לפחות אחרי... אה, אחרי עשור. אתה כבר בפתיחה שנתת לי כבר כמה כיוונים לשאלות, אני אפילו כבר לא יודע מה, בסדר, מה אני רוצה לשאול. נתת, נתת 40 <laughs> דקות, נראה <laughs> לי, יש לך 400 <laughs> דקות. אני, נראה, אני, באמת נראה לי. אה... אני, אני, אני חייב לקטוע, כי זה מאוד מעניין שאל, אותי. אפשר, אתה שואל. הרי, הרי תמיד שואלים, אומרים לאנשים בתחילת הדרך, היה לך חזון, ראית את עצמך עוד 20 שנה ככה, ואתה בא, אומר לי, באתי, פתחתי, התחלתי, זה, זה מעניין אותי, היה לך חזון? ראשית זה לא באתי, פתחתי, זה אני, אחי, אבא שלי, זיכרונו כן. לברכה, היינו ביחד משולש, שקמנו קמנו, קמנו עם זה ביחד, כאילו לא הייתה לנו ברירה, לקחנו את החנות הראשונה, כל אחד בשלו, עבדתי בחודשים הראשונים רק מהצהריים עד הערב, כי בבוקר עבדתי בחברה של המשפחה, איש מכירות. ובבוקר עבדו שכירים בחנות עד שהבנו שזה לא עובד. ולא, החזון לא היה שם, ממש לא. ממש ממש לא. החזון הגיע רק איפשהו ב-2005. אז אמרת, אני קם, עושה את הכי טוב שלי ו... כמו ו... כל דבר, אתה קם בבוקר, או ב... לפחות בעולם הערכים שלי, אתה קם כל בוקר ואתה עושה את הכי טוב שיש לך. כאילו, אין מונח אצלנו, אצלי לפחות, לעשות בערך את הכי טוב. זה או אתה עושה הכי טוב או לא צריך בכלל. כאילו, תשאר לישון. ומתי אתה אומר מ-2005 זה התחיל כבר להתייצב, מה שנקרא? לא, מ-2005 זה עדיין הפסיד. עדיין הפסיד. ב-2005 באתי, רציתי להנפיק את החברה. ב-2011 אין כן, אבל באתי ב-2005, פעם ראשונה לשוק ההון, באתי לחתם שהיום לא איתנו בחיים. אוקיי. שהיה פעם מנכ"ל חברת IBI חיתום. אוקיי. הוא הסתכל על הדוחות, הוא אומר לי, אבל אין פה רווח, מה אתה רוצה להנפיק? אמרתי לו את החברה. הוא אומר לי, אבל מנפיקים רווח. אמרתי לו, באמת? לא ידעתי. הוא אומר לי, כן, חמודה, אבל תשמע, אתה נראה לי מה זה נחמד, ואתה נראה מה זה מאוהב בעסק, תבוא לפה כשתרוויח כסף. אמרתי לו, אה, אוקיי, יאללה, ביי. הלכתי, חזרתי, עצבני כולי שהוא לא רוצה להנפיק אותי, אבל הבנתי שמנפיקים רווח. נגע לך באגו? לא. אה, קודם כל, אתה מפוצץ אגו בתקופה הזאת, זה גיל כזה של פיצוץ של אגו. נדבר על זה. אבל אין מה לעשות, אתה מפסיד כסף, אז כאילו, מה נגע לך באגו? איזה אגו יש לך שאתה מפ Uh, ואז אתה הולך עוד פעם, ובא פעם שנייה ב-2008 להנפיק, אתה כבר עם רווח. אוקיי. Okay. ואז הבורס, העולם נופל. הסאב oh, פריים. כן, במרץ 2008, מתחיל הסאב פריים, העולם נופל. וואו wow, וואו. Wow. ואז דקה 89, נגדיר את זה ככה, שנייה לפני שאתה יוצא למצגות של הרוד שואו. אומר לך, תשמע אחי, אתה צריך לעשות דיסקאונט במחיר. אמרתי, דיסקאונט, מה זה אומר? אמרו לי, מה, אתה לא יודע מה זה דיסקאונט? אמרתי, כן, אני רשת דיסקאונט, אני לא עושה עליי דיסקאונט. אמרו לי, ת תביאו את התיקים, תביאו את כל התיקיות, אספתי את כל התיקיות של המצגת, ביי. אמרו לי, מה הבעיה? אמרתי, תראה בימים טובים יותר, התראות לא מנפיק. אמרו לי, מה אתה גנוב? שילמת משרד עורך דין, שילמת רואה חשבון, שתי מיליון שקל לקטע על ההנפקה. אמרתי להם, ביי ביי, לא מנפיק. והלכתי הביתה. התקשרתי לאבא שלי, הוא אבא לא מנפיק, הוא אמר לי, מעולה. הוא אמר, רציתי להנפיק, הוא אמר לי, אז רצית. הכי טוב פרטי, אמרתי, הבנתי אותך, ביי. ואז באת ואז הנפקת. ואז הנפקתי. שווי היה 250 מיליון, נכון? 280 מיליון. 280 מיליון. ורציתי 15 מיליון שקל, לקחתי 60 ו... 66 מיליון שקל. כשלא רציתי 15, כי בסוף לקחתי 66, כי פשוט היו יותר מדי בעלי עניין, אם הייתי לוקח רק 15 מיליון, אז היו יותר מדי בעלי עניין שמשתלטים לי על החיים. זהו, תכף נדבר. יש פה הרבה שאלות, אתה יודע, אם אני מסתכל נגד נגיד, דוגמה על עושרת, חצי חינם, חברות לא כולם הנפיקו את עצמם. ושופרסל ולא לא, מעט, יוחנן, אז כן הנפיקו את עצמם. מה מוביל בכלל בן אדם לבוא ולהגיד, אני מחברה פרטית, פתאום הולך בכלל להנפקה? מה, מה הסיבה, לא, מה היתרונות שראית, מה החסרונות שראית? בתור אחד שאפשר להגדיר אותו מהרשימות שאנחנו מכירים היום, מהעשר, מהעשר הראשונות, אני כמעט הכי צעיר מכולם. אוקיי. Okay. וגם פתחתי את העסק אחרי כולם. הבנתי שכדי להיות גדול, וזה כבר הייתי בחזון. כדי להיות גדול, אני צריך אחד להיות חזק עם הספקים שלי, שיהיה לי הספקים שלי, שיאמינו בי. ובאותם שנים עדיין, אתה יודע, אז אולי אני יודע לדבר יפה, ואולי העסק שלי היה חמוד וזה, אבל עדיין, כמו מי הוא, מי הוא חושב את עצמו כאילו, ולמה שניתן לו סחורה ותביא בטוחות ועוד ביטחונות ועוד ערבויות וזה. ואמרתי, איך אני משתחרר מהמחלה הזאת שנקראת ערבויות, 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 וכל הזמן מסתכלים עליי, צ'ק מוכן, צ'ק לא מוכן, צ'ק מוכן, לא מ <תש> אז אמרתי, כדי לשבור את הדבר הזה, אני חייב להנפיק את החברה, ולא משנה מה יהיה הגודל שלה, 280 מיליון, 200 מיליון, 300 מיליון, לא משנה כמה היא תהיה. ואני אנפיק את החברה, החברה תהיה שקופה, כל מי שרוצה שילך לדבר עם הקירות של האינטרנט, ויקרא את הדוחות, ויראה מרוויח מפסיד, יראה אם, אם יש כסף או אין כסף, ולא ינפח לי את הביצים כל היום. ובעצם, עם זה אתה יוצא לדרך, שאתה אומר, אני, לא אכפת לי להיות שקוף, אז יראו כמה אני מרוויח, יראו על איזה אותו אני נוהג, י אז מה, בשוטף לא רואים את זה היום בעולם, בעידן שהכל שקוף, גם אם לא תהיה ציבורי יודעים מה עליך, הכל גם אם עשית סתימת שורש בשנה. אבל היית, אני... אבא שלך לא סתם אמר לך, אולי עדיף להיות פרטי. כי אבא פרטי. שלי היה דור קודם, וזה בסדר, והדור הקודם מלמד אותנו הרבה, אבל אתה חייב עדיין להתקדם ולחיות זה כמו שהיום, אתה יכול להיות בלי טיקטוק, זה קיים. אתה לא חייב גולל כל היום, אבל אין מצב שאתה לא תהיה בטיקטוק, גם אם אתה בן 55, אתה צריך להיות בטיקטוק, אתה יכול להיות לא באינסטגרם, אין חיה כזאת, אתה יכול להיות לא בפייסבוק, אין דבר כזה. אבל זה לא קשה עכשיו שפתאום נכנסו אנשים שהם מוסדיים ומשקיעים, וכל אחד יש לו את ה-say שלו. מי הם? כאילו, הם משקיעים, מה הם רוצים? מה המשקיע רוצה? רווחים. יופי, נגמר האירוע. אבל אתה יודע, לפעמים לא תמיד יש רווחים. לא מרוויח, הוא יוצא, נכון? אז הוא זורק את הנייר. סבבה. ככה אתה ל בהתחלה נפגעתי, מה זה בהתחלה? הרבה שנים נפגעתי, אבל נפגעתי כאילו בכבד. זהו. כאילו הרגשתי כאילו זרקו אותי, לא את הנייר, וגם אני אומר את זה למשקיעים שלי גם היום. אתם זורקים את הנייר, אז זרקו, תבואו לדבר איתי לפני כן, כי אני לא אוהב שזורקים אותי. אומרים זורקים אותך את הנייר, אמרתי, את הנייר ואותי זה אותו דבר. ויקטורי, שם נרדף, אייל רביד, אייל רביד וויקטורי זה סיים סיים. אז קשה להם, כי אתה יודע, עדיין זה מוסדים גדולים מסתכלים על הנייר בכלל, על הסימול שלו, על וקטר בכלל, ככה זה נקרא וקטר, כאילו <סימול>, בסימול. נכון. אז, אבל מצד שני, אני לאט לאט מסביר לכולם, וכולם הם מפנימים שבסוף יש גם אנשים מאחורי החברה הזאת, ומאחורי המספר מנייה הזה, ומי שרוצה לאחוז בנייר הזה ולהרוויח איתו כסף, שיסתכל עלינו במרתון, אנחנו בריצת 100 מטר, בדרך כלל מפסידים. שמע, אני גם לא דוגמנית, אז אני לא רץ מהר. גם דוגמניות לא רצות מהר, אבל לפחות הן יכולות לרוץ מהר, אני גם מעשן. אז אני לרוץ... שומעים בכל. כן, אני לא, זה הכל שמגיל אפס. אתה, אתה אומר זה לא... תמיד רדיופון. Okay. אוקיי. אה, אף פעם לא ניצחתי בריצת מאה, אבל תמיד, תמיד ניצחתי בריצת מרתון. בריצות ארוכות. תגיד לי, כשהתחלת, היו uh, גופים גדולים? ש מי אז בהתחלה היה שנכנסת לתוך התחום הזה ש... בינואר 90. 96' היה, הייתה קודם כל סופרסל מפלצת, okay. היה קופ שהיום זה נקרא מגה, לימים קרפור, היה okay. גם מפלצת, היה, היה קו-אופ צפון שעל ימים נקרא קלאב מרקט, היום לא קיים, היה קופ ישראל, ישראל, שאז קראו לו קופ ירושלים, היה קופ הרצליה, היה קופ רעננה. אני לא סתם שואל את זה. היה, היה חימדיקה בירושלים, היה פפיון בירושלים. שכל אלה מפלצות, מה שאתה אומר לי. לא, לך. אבל נמחקו, הרוב עזוב, נמחקו. עזוב, אני, אני בכוונה לוקח לתקופה אחורה. אתה יודע, שאתה בא ונכנס ופתאום יש כאלה מפלצות. אתה אומר, אני אהיה על רביד בתחילת... לא, לא רצו לך? אני בכוונה שואל את השאלות האלה, אתה יודע, על היזמים ששומעים אותך. לא, לא רצו לך לא בראש, אתה אומר, בוא'נה, אני נכנס עכשיו לתוך תחום של תוך מפלצות, איך אני מנצח אותם, איך אני יותר טוב מהם? זה לא רצ... לא היה פחד בדרך? תזכור שאתה בן 30, אתה לא רואה בעיניים אף אחד בגיל 30. <אח> מה אתה רואה? אתה רואה רק את עצמך, יש לך, אתה יודע כמו מדונה עם הרע, אתה רואה רק את עצמך כל היום. ואתה אומר, אני מנצח את כולם, אין מצב שאני מנצח, ממתי אני יודע אז גם אם אתה מפסיד, אתה אומר, הפסדתי להרגע, אני מחר מנצח. אתה יודע, זה כמו שאתמול כתבתי למאמן של הקבוצה שאני ספונסר שלה, ועוד אותה מגיל חמש, הפועל באר שבע. אז כתבתי לו, ראית מכבי עוד פעם, מהדוע, אנחנו רצים לאליפות. הוא אומר לי, איזה אליפות? יא משוגע, יש לך עשר פור. אמרתי לו, אח שלי, מי שלא מאמין לא מעיז, ומי שלא מעיז לא מתיז. אתה צריך להגיע לסבב האחרון, לפלייאוף, שהם עם שבע פער. בשבע פער אנחנו אוכלים אותם. הוא אמר לי, וואלה, אח שלי, אתה בחור טוב. אמרתי לו, תקשיב, תנצח לי בשבת את ביתר, יום רביעי את מכבי חיפה, ואנחנו עושים אליפות. הוא אמר לי, ככה אתה חושב? אמרתי לו, לא חושב, מאמין, בטוח. אבל מי שאתה מאמין, אתה לא חולם, אתה לא מגיע, נכון? הוא אומר לי, אשרי המאמין, זה חלום רטוב. אמרתי לו, אח שלי, תרטיב. אהבתי. אתה יודע מה, זה מעביר אותי, אתה יודע, אצלנו הרבה לומדים חבר'ה צעירים. ואני בטוח שאתה תתחבר למה שאני אומר, יש שם הרבה חבר'ה צעירים שרוצים את זה כאן ועכשיו. יאללה, אין, אין קיצורי דרך, תן לי עכשיו את המכה, תן לי... שזה, אז יש איזה פודקאסט שרץ עליי, שהתרענתי לפני מספר, לפני חודשיים אני חושב, אצל יובל פרץ, רץ חזק בטיקטוק, ביוטיוב. בדיוק את מה שאתה אומר, כאילו, שאלו אותי את אותו דבר, ואני אומר, כאילו, אין מהר. הדור הזה גם לא מכיר שפעם היה פוטו פרג'. היה נכון, משפחת פארג', קראו נכון. כאילו לזה נכון. פוטו פארג', בדיזינגוף, בדיזינג בדיזינג בפינה בפינה של אם אני זוכר נכון, פרישמן או בן גוריון, שלימים אני... של היא פשטה רגל וזה נכון. היה משפחה וואו, ופתאום פיל. קם טלפון פסט. שמצלם, ומה זה הדבר הזה, מאיפה בא בטלפון שמצלם? איך יכול להיות, היינו הולכים עם מצלמות ומשדרגים זומים, וקונים עוד מצלמה ועוד נכון. מצלמה, ויום בהיר, בום, היא נעלמה, אז אין פוטו פארג', המונח פוטו פארג' בגיל שלי אומר צילום ופיתוח מהיר. אבל היום אין פיתוח בכלל, מה אתה מקשקש? כי התמונה לא הצמחה, תצלם עוד פעם, כאילו, זה דור שלא מכיר את זה, אז בואו נעשה להם היכרות. ואין מהר, מהר זה תאונה, תאונה זה טוטלוס, אין מהר. 1% מצליח במהר, 1%. 99% טוטלוס, אוקיי, אז כל מי שרוצה מהר, אין מהר. מהר לא מגיעים לשום מקום, רק להתאבד. מי שרוצה להתאבד... יעלה פה למעלה, אפילו פה זה קטן, זה שש קומות בקטנה, יקפוץ, סביר להניח שהוא יהיה טוטלוס גם. אין מהר. איך אתה יכול, אתה יכול לתת את הדוגמה על עצמך? אתה זוכר את תחילת הדרך, כאילו אני את החמש, שש, עשר... 20... אני זוכר הכול, למה חמש? אני בן חמישים וחמש עד גיל ארבעים תאילנדי. אתה אומר, עובד, עובד נונסטופ... שש לא בנה... בבוקר, מניע, שתים עשרה בלילה, מגיע הביתה. זה כל הנאות יום... ו... אין הנאות עד גיל ארבעים, אין בילויים אולי פעם ב... כי... בחגים אתה גם עובד, נכון? ולפני החגים אין לנו עבודה, יש לנו עבודה רק טרום החגים, ויש מין כזה באמצע כזה שאין לנו עבודה, אז אתה גם לא יכול לצאת כי אף אחד לא נמצא בחופש, אז אתה לא יכול לצאת איתו. אין לך כסף לחופש כי אתה כל היום מחפש את הרווח לחברה, אז אתה לא מושך. אתה יודע, אפרופו שאתה מדבר, אז תסתכל על חשבון ההוצאות שלי גם היום, אתה יודע, בהסכם שלי כתוב שיש לי חשבון הוצאות על נמית, אתה יודע מה הפירוש נכון? כן, okay, ברור. אתה יודע לא מה הסכום הוצאות שלי בדוח? מה? אפס. אחלה. ברור, למה? כי מה שמעניין אותי זה הרווח של החברה. תסתכלי, מה אתה לוקח משכורת? לוקח משכורת. אבל 50% מהשכר שלי בנוהל תוצאות. 50% מהשכר שלי מורכב מתוצאות. שאתה הגדרת את זה? לא, הגדירו לי. הגדירו לך. כן. אני שלוש שנים ראשונות הגדרתי לעצמי, ואחרי זה רציתי שדרוגים, אמרו לי סבבה, כל שדרוג תביא תוצאות. לא, תביא תוצאות, לא תביא תוצאות, לא תקבל כלום. ימים נהיה 50-50. דווקא ראיתי שני הרבעונים האחרונים במגמה ממש לאן. טובה. אחרי חצי ראיתי. שנה לא טובה. אבל אין, אין, אין דבר כזה, כאילו, אני עד גיל 40, כאילו, לא מכיר, לא מכיר חול. אתה יודע, מצחיק, אני פעם, אני זוכר לפני איזה כמה שנים טסתי לתאילנד עם אשתי, ואז אני רואה כאילו זוג עם עגלה ותינוק. אז אני אומר לה, תסתכלי רגע הצידה, היא אומרת לי, מה, מה מיוחד? היא אומרת, תסתכלי שם, הזוג הזה עם תינוק בעגלה, היא אומרת לי, נו, תגידי, אנחנו פעם היינו עם תינוק בעגלה, טסנו לחול? אומרת לי, בחיים לא. אמרתי לה, עד שהאחרון לא גדל, לא ראינו חול. אבל אתה יודע, מישהו... ועוד עם התינוק, טסנו לחול, זה לא שלא טסתי. אתה יודע, אני מה זה מתחבר מתחיל... אבל השארתי את הילדים אצל ההורים, אצל חמותי, מה? היום אנשים טסים עם הילדים, עם כל העולם, ורגע, פה היינו, פה לא היינו. אתה אומר גם כשהייתי ילד, אני יודע מה זה מטוס בכלל, אני יודע מה זה אילת. לי זה מטוס, אחי, אתה יודע, בגיל שלי היו לוקחים אותך לסופי שבוע של קופת חולים, אני קורא לזה, של ה... בקיבוצים שם. אתה אומר, זה אחלה, ברור שזה עידן טיל, מצד שני, כן, מצד שני, אני לא רואה אותם יגיעו גבוה מאוד, אם הם לא, אם הם לא ישכבו על הגדר ואם לא ישכבו על הכביש ויחשפו ציפורניים ויילחמו עם המרפקים כדי להגיע לאן שהם רוצים להגיע, כי בסגנון של היום שעובדים רק חמישה ימים בשבוע ורק שמונה שעות ביום, ארבעים שעות שבועיות, אי אפשר לעשות כסף. אני, תראה, אני מה זה מתחבר אליך, אבל מי שמאזין אליהם, תראה. אני ואני והקמנו את מכירי הפסגות, אמרתי לך בדיוק שלפני שהתחלנו, לפני 20 שנה בדיוק. בגיל 24, בגיל 24, אני, אני זוכר שפתחנו את העסק וכשיצאנו מהצבא, היינו שנתיים-שלוש, התעסקנו רק בתחום שוק ההון. וחברים שלי שסיימו צבא, אתה יודע מה בן אדם אומר, תן לי שנה וחצי להיזרק בתאילנד, אחד אומר, אני רוצה להיזרק oh, במזרח אירופה, במזרח אמריקה, כל... וכל, הח... אנחנו חברים, חברי עדות, עשרה חבר'ה, עד היום חברים. כל אחד נזרק באיזה שנה, שנה וחצי, ואני, ואני ואמרנו, תשמע זה הגיל הכי, הכי קריטי, אין, אין ילדים, אין משפחה, יש לך את הזמן, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, איך אמרת, מה עניין אותי, אני והמרה. ויצאנו לאביזה לשלושה-ארבעה ימים, אני לא אשכח את זה. ואז תמיד הסתכלו עלינו החבר'ה ואמרו, תקשיבו, מה, עכשיו סיימתם צבא, מה, אתם לא רוצים ליהנות מהחיים? אח שלי, לאחראים? פעם ראשונה שלי באביזה לפני חמש שנים. <את>, לא, פעם למה, ראשונה, יפה, אז, אז, אני, אז, אני אז, פעם אבל ראשונה... אבל יש כאלה שיגידו לך, פראייר. לא ניצלת לא ניצל את, לא ניצל את הגיל שלך הצעיר, אתה לא נהנית את מהנאות של הצעיר. אתה יודע, אתה אני יודע, שומע מי את זה. מי שמכיר אותי לא יכול להגיד שאני לא טיפוס נהנתן, זה בעיה. אבל הוא יגיד עד גיל 40 לא נהנית. אתה יודע, זה ששומע אותך אומר עד גיל 40 הוא לא, לא ניצל את הנאות החיים. מעניין. מעניין אותי לשמוע מה אתה אומר על זה. לא מסכים. נהניתי לא במינון אחר. אז נכון. לא ישבתי בטורקיז אולי בגיל 40, רק עד גיל 40, אולי אחרי גיל 40 ישבתי בטורקיז, אז מה קרה? פלאפל דמתי גדרה לא טוב. צודק. כאילו, מה קרה? הכל בסדר. הכל במינון, אפשר, זה לא שאי אפשר. אבל בדור שלי לא היה, לא היה, לא היה אה, וולט. היום אתה, חשבון שלך בוולט זה יותר מהשכר דירה שלך. נכון. <laughs> אתה מבין? היום, מה קרה? מי <laughs> וולט? אחי, אני התחתנתי, אמרתי לאשתי, יצאנו מהחתונה, נסענו, גרנו בגדרה אחרי כמה חודשים. אתה מכיר בגדרה על הכביש הראשי יש שווארמת, נכון? יש שימו, כן, שימו, יכול להיות רק... אמרתי לה, את רואה? את יכולה כן. רק להריח את הריח של השווארמה, אין לנו כסף לשווארמה. אמרתי מה? אמרתי, סלט בבית, אוכל בבית, קניות בסופר וזהו. אין כסף לשווארמה. ככה התחלנו, מה קרה? ש... מה, היא, היא עדיין איתי, אתה יודע? 27 שנה חגגנו השנה. זה הכי חשוב. כן? אז היא אמינה בך, ראתה את הפוטנציאל. מסתבר. <laughs> סבבה. תגיד לי. בדרך שהיו לך סניפים, ככל שאתה אמרת שדיברנו 67 סניפים, זה מכובד. זה היו לנו, כן? כן. אנחנו שניים. אני בפרונט, אבל אנחנו שניים, כן. אתה ואחיך. נכון. אז אתה כל פעם מקפיץ אותי ל... כי זה מעניין אותי, כאילו, אתה אומר, אתה ואח, איך זה להיות ביחד עם אח? היתרונות עולים על החסרונות? סבבה, זה אחי הגדול. אתה לומד לא מעט, עד 2005 הוא מנכ"ל, מ-2005 אני ממנכ"ל. הוא גדול ממני בכמעט עשור, לומד הרבה, לוקח מה שטוב לי, לא לוקח מה שלא טוב לי, מחליט את מה שמחליט, מצליח, מתווכחים. מצליחים לשמור על המשפחה? ברור, איזה שאלה. למרות הוויכוחים? מה זה קשור? יש בסוף היום סוגרים, יש uh, מי מחליט בסוף, גם אז וגם היום. שמי זה? אז זה הוא, היום זה אני. כשהוא ישב על הכיסא, הוא. גם אם הוא אמר שהיום יום ראשון והיום יום שני. והיום, גם אם זה ההפך, אז יש בסוף מי שקובע מה לעשות. אז אתה אומר, זה לא משנה, בכל חברה בסוף יש מנכ״ל, הוא צריך לקבל את ההחלטה בסוף, בטוב או ברע. אתה יודע, מנכ״ל לא באמת עובד, הוא רק קבל החלטות. נכון. חלקם טובות, חלקם רעות, אבל זה עליו. כובד המשקל הוא קטלני. זה מה שיש. הוא לא באמת צריך לעבוד בעצמו ולגרד עם הידיים. לכל אלה שבטוחים, תשמע, העבודה שלך קשה, אתה עוד שנייה מתפרק, וואלכ, יש צבא מתחתי. זה הכי חשוב, לבנות צבא. צבא טוב. ו ואיך מנהלים צבא כזה? קשוח. היום פשוט. לא. תשמע, כשאתה מחזיק, תקשיב, בהגדרה, בקטנה, 3,500. קטן. קטן. כשאתה מביא אנשים בהגדרה שאתה חושב שהם צריכים להיות טובים ממך בתחום שלהם, או בתחום שאתה לא טוב בו, תביא יותר טובים, אז זה הכי קל. אתה מאמין בזה? אני חי את זה. רוב האנשים מביאים אנשים בינוניים, נכון. רוב המנהלים מביאים אנשים פחות טובים מהם. אני משתדל להביא טובים ממני בכל משרה שיש. למה? כי אני לא טוב בהכל. במה שאני טוב, וואלה, יהיה לך מאוד קשה לנצח אותי. אבל יש כל כך הרבה דברים שאני לא טוב, אז שם אתה קורע אותי, אתה לא מנצח אותי, אז, לא, אז אני מביא אנשים טובים שמה, שהם יקראו אותך, לא אני. בסוף זה שלי, נכון? אני בפירמידה למעלה, אז מה משנה? אני מחזיק את האנשים הכי טובים שיש, משתדל להחזיק את הכי טובים, את המנהלים היותר טובים שיש בשוק, תמצא אותם בוויקטורי, זה בדוק, כולם יודעים את זה. כולם מנסים לקח לי את המנהלים. זה קשה, כי... התחרות... לא תחרוד... כל כך מצליח להם. מצד שני, הדרישות שלי מהמנהלים שלי הן מאוד מאוד גבוהות, שותה להם את האדם עם קש. מה זה, זה ישיבות מטה שבועיות? אין ישיבות אתה... אצלי. ישיבות על מה? מה, אנחנו בבית העלמין? מה זה ישיבות? אז מה? לא יושבים שבעה, אחי. אז איך? מנהלים את הכל, יש וואטסאפ, יש מיילים. עובדים ככה? מה? מה זה ישיבות? זה סופרמרקד אח שלי. ותקנה, תמכור את העוף. אתה זוכר מה זה? אנחנו לא מדעי טילים, נכון? סבבה, שים את הבמבה על המדף, שים את הגבוה, אני אהיה פטנה, קטע הבאסטה, תדאג שהחנות תהיה עם צוחצחת, מבריקה, שים ריח טוב במכונת שטיפה וסע לשלום. ואתה עובר בסניפים? ברור. בודק, מה, ממש בודק, מה עולה? שלוש פעמים בחודש. בכולם? בכל ה-60? לא. בוא נאמר שהחודש עשיתי... מתוך 67 עשיתי 31, חודש שעבר עשיתי 29. שמה זה אומר? זה ממש יום שאתה מגיע לסניף או... לא צריך יום, אני, לא. אני, אני בהגדרה בין 10 דקות לשעה, אני, אני כבר חרשתי את הסניף מלמעלה, למטה, אגיד לך את כל התקלות, אי אפשר, לה, אתה לא יכול להזיז לי מעניין כלום. ובסיום אתה מה... לא יכול לקחת ממני כלום מעניין. ומה, מהם. ומה מהם. אתה בא ותופס את המנהל באותו יום ואומר לו XYZ אליה הריג'קטים. לא תופס, תפל... אני לא, איתו ביחד. מה? איתו ביחד. ברור. מה זה, אנחנו לא מורמים, איתו ביחד. בזמן שאני צריך או מים או קפה, קשקשים, אומר את מה שיש לי להגיד לו על החנות שלו, על הנירות שלו, על מה הוא עשה, מה הוא לא עשה, ממשיכים קדימה. עכשיו, אם הסניף מדוגם, שותים איתו קפה והולכים. ואם הסניף לא מדוגם, אוכלים לו את הכבד. איך... ובאים אליו בשבוע מה... הבא עוד פעם. איך אתה גובה? בחודש הבא עוד פעם. איך אתה גובה מה זה, סניף טוב, לביא רווח למטר? לא, לפי איך גווה... שהוא נראה לי בעין. שאלת בפק... מה שהמנהל צריך לדעת. כן. לפי איך שהוא נראה לי בעין. סניף שיש לי חשק להיכנס אליו, שאני כאייל או, או אתה רוצה להיכנס אליו, הוא עושה לך טוב שנכנסת, והוא נראה טוב לפי ההנחיות שהנחיתי על סידור מדף, על סידור התצוגות, נקי, משולט, הכל במקום, בעולם שאני הגדרתי מה נקרא במקום, בסדר? תזכור ברור. תמיד שלי יש את ההגדרות שלי, הן לא תמיד ההגדרות של המתחרה שלי. אתה מביא את הסטנדרט שלך. בדיוק, אז כל זה עמד בסטנדרט שלי, הוא סניף טוב. סניף טוב. בצד השני, בצד הכלכלי, זה סניף שמרוויח יותר. נכון. אז אם נדבר בעולם שוק ההון, אז יגידו לך פדיון למטר. בוא. נכון. עכשיו מה הפדיון למטר, ברוטו או נטו? זו שאלה. אה, לפי נניאל. שטח נטו או לפי שטח ברוטו? אני אומר לפי הנטו. סבבה, אתה צודק, אבל חלק מהשוק אומר ברוטו, למה כי אתה משלם שכר דירה על הברוטו, נכון. והדמי ניהול והכל זה מהברוטו, נכון. מהברוטו, נכון, אבל אתה לא באמת משתמש בברוטו, נכון. נכון. זה נותן שירותים, זה כאילו תומך לחימה. נכון. למה תומך לחימה מקבל אלף שקל וחייל חי"ר מקבל אלפיים מאתיים? אותו סגנון, נכון. אתה עשית השוואה יפה. זה החיים, אני הייתי תומך לחימה, אני קצין לוגיסטיקה, אז אני יודע מה זה, הייתי קצין לוג שסגרתי, שמכרתי, בטח, איזו שאלה. וזה... למה האצבעות שלך שוות, השלי ושחש... שוות? שחש... וזה... וזה לא נגע לך, אתה יודע, אני, אני אומר ש... אני אתה יודע, אלף אלפי לי... הבדלות, אני, אני שישה סניפים, לי... מחר תגיד לי, תסגור אחד, נגעת לי באג... תשמע, כל סניף שלי שהיום הוא כמו ילד שלי, יש ילדים טובים יותר, טובים פחות, או אהובים יותר, אהובים פחות, וכשאני מחליט קפל, אז או שאני נוסע לאיזה... או שאני נוסע לאיזה יום, יומיים, אף מפה, לא רוצה להיות בסגירה. אני לא נמצא בסגירה, או שהם פשוט לוקח לעצמי איזה יום וחצי חופש בארץ, וכך התנתקתי מהחנות. ומה מוביל לזה? הניהול, הלוקיישן? לא, location... בדרך כלל זה הלוקיישן, כי הניהול לאותו ניהול. תראה, בסוף היום מנהל סניף טוב, מרים לך חנות, יכול להרים חנות ברמת 30%, מנהל סניף לא טוב, מפיל לך חנות ב-30%. אממה, מה שהלוקיישן הוא, הוא המצרך המבוקש ביותר, ש... גם אם מנהל בינוני, אז הלוקיישן, אם הוא חזק, אז הסניף יעבוד חזק. אבל הוא יעבוד וירוויח הרבה יותר טוב, אם גם הלוקיישן טוב וגם המנהל טוב, אז אתה תותח, כאילו... אבל מה אתה אומר, הבעיה בלוקיישן זה בגלל איך שדיברנו, הסחירות, הדמי ניהול שהם קופצים לי ולא נותנים לי להרוויח, או שזה... לא, אני, אני מאלה שלא מתלוננים על אחרים. כאילו, אם, אם, אם חתמתי הסכם, גם אם בעל הנכס טחן אותי, בשפה שאתה אומר לא נותנים להרוויח, לא קיימת המילה הזאת. אם החלטתי לחתום, זה בע זה אומר שאין צריך להתמודד, גם אם הוא הסתלבט עליי וגם הוא תפסתי ביום שהייתי, לא שמתי לב וחתמתי, זה בעיה שלי. והיו לך מקרים כאלה? ברור, יש לי גם עכשיו, מה זה קשור, אז אני צריך להתמודד עם זה. אני צריך להתמודד. אין מה לעשות. תשמע, אם סגרו לי פתאום את הכביש עכשיו ברחוב אלנבי לחמש שנים, אז שבעל הנכס יעזור לי בהתמודדות, אבל בסניף רגיל, מה אני יכול לבוא אליו? כאילו, אם אני לא יודע לנהל, אז מה? אני, אני, 아니... אני לא מאלה שעסוקים בלהגיד בעל הנכס, אוכל לי ושותה לי. הוא לא האיש, אבל גם הוא לא יכול להגיד לי, בואנה, אין שותף שלך. כי חלקם גם יודעים להגיד, אין שותף שלך. אף אחד לא שותף שלי, רק שהוא כאן שותף שלי. תגיד לי, אתה חושב שהיום יותר קל להצליח מאשר לפני 20-30 שנה? ממש לא. היום הכי קשה להצליח. באמת? ברור, כי כולם בטוחים שהם מצליחים ואף אחד לא מצליח. למרות שהשותף שלי יגיד לך, תקשיב, היום איך אמרנו, הטיקטוק, האינסטגרם, היום הרף כניסה, הוא קל יותר. כן, רק נ כאילו, עפת בטיקטוק בשנייה וחצי, בום, הצליח לך, ואז אתה עפך פוני, נכון? ואז אתה ישר קונה אותו, וישר קונה בית. וישר קונה בית, וישר אתה מסתכל, בוא'נה, אני דוגמן, אבל אתה לא דוגמן, אתה דובי. אבל אתה חושב את עצמך, פתאום איזה רמבו, ואתה אומר, שיחי, אני אלוף עולם. ואז אחרי תקופה אתה מקבל איזה חפט על הפנים, ונגמר המשחק. ולא טיקטוק יעזור לך, ולא אינסטגרם, ולא כלום יעזור לך. מי אמר לך שיותר קל היום? המהירות היא הסיכון המהירות היא הסיכון הכי גדול של הבן אדם, בעיקר היום, בעיקר בדור שלהם עם הגוגל וכל מה שיש לך היום, שהכל שקוף, הכל פתוח, זה הסיכון הכי גדול שיש לנו היום. אנחנו היום צריכים לשים רגליים על הקרקע חזק ולהצמד אליהם. אתה יודע, אתה שומע הרי מ-26 לאוקטובר, יצאנו, נכנסנו לעזה 26, 24, משהו כזה. נכון, אחרי שלושה שבועות. כן, מאותו יום. מתי יוצאים? מתי יוצאים. מה זה מתי יוצאים? למה? מה נראה לכם? פארק איזה? פארק טימנה? לא הבנתי. מה זה מתי יוצאים? נכון. למה, ניקית את עזה? לא, עדיין מפציצים. יפציצו. ימשיכו לשלוח לנו טילים. מה לעשות? הרצועה הזאת היא 360 קילומטר למעלה, 360 קילומטר מתחת לאדם. 20 שנה לא נגעת בה, נכון? נכון. אז יש לתקן, אז אנשים רוצים. מהר, עכשיו, שקט. חשבו, אנחנו בשוויץ. אתה יודע מה הכי אהבתי? קראתי שאתה אוהב משפט, תאמ תתחבר לסלוגן שלי, תחלום, תלמד, תצליח. לא, אני פשוט העתקתי אותו מבן גוריון. מאיפה זה? מה אתה... למה אתה מאמין? זה הולך איתך הדבר הזה? ברור, זה החיים שלי. הרבה זמן? 23 שנה. אז היום אתה אומר, מה שתלוי אצלי כזה כל הזמן בפינה השמאלית של המוח לא זז ממני? לא זז. זה חלק מהגוף שלי, זה חלק ממני. אין מונח כזה. לחלום אני תמיד חולם. תראה, אני אגיד לך, אתה... אם אני מסתכל על לח... החמש לח... שנים האחרונות, קורונה, מלחמה, AI שנכנס, אלף ואחד שינויים, אני, זה, אני, אתה יודע, אני רואה את זה בעסקים, זה, זה, זה משהו לא, לא נורמלי, כל הזמן אתה צריך להמציא את עצמך, כל הזמן מחדש, מה קורה? מה רע בזה? לא כיף? הכי כיף בעולם. נו, אבל מצד שני, אבל מצד שני יש כאלה יגידו לך, שמע, זה, זה, אני אסור לי לנוח דקה, אני כל הזמן ב-400 כמה של העשייה שלי. ומי אמר שלנוח זה דבר טוב? אז מה אתה אומר? תנוח אני... בשבת, אחי, מה קרה? אתה אומר כל עוד אני יכול לעבוד, אני עובד? ברור, מה זה כל עוד? אתה עובד עד שאתה מת. אחי, אח שלי, אבא שלי נפטר בגיל 84, ביום האחרון הוא יצא... עבד? הוא יצא מהמשרד לבית החולים, נסע באוטו שלו בלי נהג. פי... מה, מה קרה? אם נצליח להגיע לתשעים לעשות כמה, הוא נעשה את זה. מה זה לנוח, אחי? לנוח תניח עולה. שב עכשיו בבית שלושה ימים, תניח עולה. אני אומר לך שרגיל לעבוד, יישב עכשיו בארבעת שלושה ארבעה ימים, פתאום יגלו לו קורונה, שפעת, כאבי גב, גרון, אמה, מה קרה? תעבוד. מי שעובד, בה, אתה יודע, גם הנאצים אמרו את זה, עבודה מרפאה, נכון? מה הם קרא אמרו? אז משהו בסגנון. העבודה משחררת. מה קרה אחרי, בשביל לאוקטובר, שהתחיל כל הדבר הזה? סיוט. באמת? לאישית, כן. מאיזה בחינה? הבת שלי הייתה שם ממסיבה עד שתיים אחר הצהריים, בן של חבר טוב שלי נהרג בתשע בבוקר, עוד בן של ידיד שלי נחטף. מה זה הייתה עד שתיים בצהריים? חולצה בשעה שתיים. ואתה באותו יום מתקשר אליה ו... מדבר איתה משבע בבוקר. ורואה כוכבים. ואתה לא אומר אני חייב לנסוע? ומה יעזור לי עם האקדח עם אף אנשי יש לי? למה אני איזה סיירת מטכל אני? אמרתי לך, אני קצין לוגיסטיקה, הכי עם הטרי טיפה מכונה בנשק. אני יורא עם הפה, אני לא יורא עם אקדחים. ובע יורה עם הפה? לא, אני מדבר על אחרי, ב-7 באוקטובר. אז זה היה שבועיים חזקים מאוד, כי פיקוד העורף דאג להכניס את האנשים למתח, כי היו בטוחים שאנחנו נכנסים בלבנון במקביל. אז היו שבועיים פצצות של העבודה, חלומות, כמו בשבוע הראשון של הקורונה, גם היה כזה דבר בחודש מרץ 2020. נכון. היה רק שבוע, שבועיים כאלה, לא אחרי זה כל הזמן. ואחרי זה נרגע, והתאזנו, והתאפס. ועדיין עובדים טוב, ברוך השם, כי עדיין... כאילו, יש פחות טיסות לחו"ל, למרות שלאחרונה נפתחו לא מעט טיסות לחו"ל ולא מעט אנשים טסים, אבל עד לא, עד לא מזמן, כאילו, גם מסעדות לא עבדו, אז כשמסעדה לא עובדת כולם אצלנו, נכון? נכון. זהו. לא? אז לנו, לנו העולמות, המצבים האלה, קשה להגיד את זה, אבל לתחום שלי זה מצבים טובים. לא פעם חשבת עליו. כאילו, להבין... כל משבר כזה הוא הצלחה. תגיד לי, לא פעם חשבת עליו עם מנכ"ל? ומה הוא יעשה? אתה ואני, פחות לא... מה יעשה? פחות לחץ. מה עושים עם פחות לחץ? מתים? לא מה ש... אתה רוצה שאני אעשה. חשבת על זה? ומה אני עושה, אבל? זה הבעיה שלך, מה אני עושה ביום שאחרי? ברור, איזו שאלה. וכמו כמו שאלו, אמרו לי, בוא תמכור לי את העסק, לא רוצה. אה, היה לך את המקרה ברור. הזה? ברור. אמרו למה? להמח. כי אז אמרת מה אני אעשה ביום שאחרי? ומה שכה? אני אעשה אחרי זה? <laughs> מה, אני בים? קנה חכה. כל זמן שעשיתי קנות אה, חכה. זה קידול חז, הנה, עכשיו זה הזמן שלך. כן, שחד, ומה או... עושים, מה עושים? עכשיו, יאללה, מכרנו, מה אתה עושים? אומר, אתה אומר, כמה אפשר בתי קפה, עזוב, כמה עזוב, אפשר חדר כושר. מכרנו עכשיו, יצאנו מהעסק, הבאנו מנכ"ל, מה עושים עכשיו, מחר בוקר, מה עושים, לאן עודכם? אני שמח שאתה אומר זה, אני בדיוק בדיוק בדעה של... מה שחד אני, שחד אני עושה, עושה מחר חדש, בבוקר? שמע, זהו, אני מתחיל להיות ברילקס. איזה לא רילקס? לא בלחץ יומיומי. אבל איזה לחץ יש לי? אהה. בלחץ תמ בגיל שלי קמים <laughs> עצמאית כבר. אהבתי. אז כאילו, <laughs> מה, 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 איזה לחץ? אז מה אז לחץ? אז תגיד לי. אז מה תעשה ביומן שלך? עליך הבנתי. אז איך אתה שומר את העובדים שלך במוד של כל הזמן מוטיבציה? זה לא קל. ולשמור את המנהלים. זה המנהלים זה זה הטובים שלי, יודעים לעשות את זה מצוין. <laughs> אני צריך לדאוג למנהלים שלי מלמעלה. אין מצב שלי... שאתה מתערב למנהל שלך? <laughs> לעובד שלו? כן. רק לעשות לו יותר טוב. מה הכוונה? שאם הוא לא הצליח עם עובד מסוים, ועובד מסוים שהוא טוב לארגון רוצה לעזוב, אני מסביר לו איך הוא משמר את העובד הזה. אז איך אתה שומר על מוטיבציה? הרי בוא נלך למנהלים שלך. איך אתה שומר? אתה יודע, הרי בסוף זה השחיקה היומיומית, איך? אתה יודע, בפודקאסט הזה, אם אתה, על השאלה שאתה שואל, אתה צריך לשאול את המנהלים שלי למה הם עובדים אצלי, זו תהיה שאלה יותר טובה, אם תרצה. אז תשאל אותם, זה יותר מעניין, כי אני לא יכול לענות לך, כי אני לא אענה לך כאילו איך אני שומר אותם, אבל עובדתית... שהצוות הוותיק שלי נמצא איתי מיום, מיום ראשון, או לפחות מהשלוש-ארבע שנים הראשונות, ועד היום למעלה מ-20 שנה. יש אנשים שרצים איתך המון שנים, זה מה שאתה אומר. מעל 20 שנה? פש... ברור. מנהלים. אפילו פקידות. אז זה כבר נותן את המדליה. אפילו קופאיות. אתה יודע, שבוע שעבר איתי בפגישה, יום חמישי, הייתי עם יושב ראש תנובה ומנכ"ל תנובה, סתם פגישה שנתית כזאת. ואני עובד עם דל פתוחה. כאילו, המשרד שלי עם פתוחה. אוקיי. כאילו... הדלת לא נסגרת. אני לא במגדל השן, אתה אומר. לא, לא קשור. אני צריך לשמוע את הבלגן ברחוב, בשוף בחוץ כל הזמן. והגיעו שתי בחורות, שתי נשים הגיעו בחוץ, ואני אומר להם אחר כך, עכשיו אני קולע את זה, שתי קופאיות שלי, שהייתי 28 שנה. אחת יצאה לפנסיה לפני מספר חודשים, והשנייה בדרך לפנסיה. עבודות יצאי 28 שנה. אז הם באו, החזיקו ככה, לא הבנתי מה הם מחזיקות, ואמרו לי, כאן, כאן, עכשיו, אמרו, בואו כאן, סיום, נכנסו עם עוגה. כתבו לי עליה ויקטורי, מזל טוב שתי נשים, אחת קומללר, אחת קוראים לה ריטה, שהם התחילו אצלי כקופאיות, אחת הייתה עובדת מעדניה והשנייה הייתה קופאית, לימים הם את, ניהלו את הכספים של סניף קריית גת. ואז הם באו, ויושב ראש תנובה שאל אותם, טוב, מה אתם יודעות על עסק? הם אמרו לו, מה? תכף לידה של אייל, ירו אותה, תכף לידה שלי, תכף לידה של אחי, תכף לידה של אבא שלי, תכף פטירה של אבא שלי. מתי עסק נולד? הכל <אד> בעל פה, הכל, והן כבר סבתות, הן הגיעו אליי כעולות חדשות לפני 28 שנה, עם ילד או חצי ילד, ילד באוויר בא מה שנקרא, והיום הן סבתות שתיהן. אז הן הרי שתי של אנשים. ברור שאני של אנשים, מאוד אוהב אנשים. אתה מאמין בזה יותר מאינטליגנציה של איי-קיו וכדומה? מה זה המונח הזה שאמרתי עכשיו? אז אני אסביר לך. יש כאלה יגידו לך רק תלמד, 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 וזה יוביל אותך, ויש... חבש... <אז> ואני תמיד אומר שאתה יודע... בוא <אז> עדיין... בוא נלך, בוא בוא נדבר לימודים, בסדר? תלמד, תלמד, אני אומר לילדים שלי, כי הדור הנוכחי חייב ללמוד, בסדר? כי הוא חייב להתפתח, איך אמרת, ה-AI, שם AI וכל זה, כן? הדור הנוכחי חייב את הלימודים, כי הוא מלחפור בורות שאנחנו חפרנו עם הציפורניים, הוא לא הגיע לשום מקום כי העולם רץ מהר. אז הדור הנוכחי חייב ללמוד, אבל אינטליגנציה ולימודים לא הולכים ביחד, אני לא יודע מאיפה שמת אותם ביחד. אני, אני... לא שם. כפר, אני לא אמרתי כלום בכם, שיש לי תעודת בגרות, הבאתי אותה לאמא שלי בפוקס. כאילו בחצי, בחצי עקומה, עם 21 יחידות לימוד. אקסלים וכאלה, אתה אומר... אני יודע להסתכל על אקסל, לא יודע לגעת באקסל. כאילו, אני יודע לשחק איתו, אבל אני... תגיד לי עכשיו לבנות אקסל. ולוקאפ וכאלה. אני מכיר את המונחים. אה, מכיר. מכיר, אני אומר, תעשה פה ולוקאפ, אבל אני לא יודע, עכשיו הוא אומר לי, טוב, תעשה, לא... אני טור להעביר באקסל, לא יודע להעביר, על מה אתה מדבר? בשביל מה יש אנשים שלי שיעשו לי את זה? לעומת זה הבן שלי מבריג באקסלים, כן? יש לי עד בן 23, הוא מתחיל ת זה לא אינטליגנציה, זה, זה משהו זה, מולד? זה, מה? זה ללמוד. ללמוד? אתה לא חושב שזה Excel, מולד? אקסל, לא. זה ללמוד. I, זה... זה אני מסכים איתך. יש אינטליגנציה <אימטליג> <מגדל> רגשית, <רגדל> <אימטליג> זה <אימטליג> משהו כן. מולד. אינטליגנציה, <אימטליג> שאתה מדבר איתי על הדור הנוכחי, אינטליגנציה בלימודים, מה קשור אחד לשני? מה זה קשור? כאילו, אתה מדבר על האינטליגנציה, אתה מדבר על אנשים שרוצים, אתה יודע, נניח ניקח את הבן שלי שהוא בן 23 וחצי, כן, הוא התחיל עכשיו תואר שני. כאילו, אתה אומר, מתי הספיק לעשות תואר ראשון? תואר שני בקל... במינה עסקים, תואר ראשון שם הכלכלה עכשיו במינה עסקים, כאילו, מתי הוא הספיק? זה הילד הזה, אם ירצה השם, בגיל 26 הוא דוקטור לכלכלה. יעשה מה? תזה והכל, יהיה דוקטור כלכלה מן העסקים. הוא רוצה גם להיכנס לתואר שלכם? עובד, עובד, כל? עובד. יפה. ש... מה זה קשור? תואר שני זה יום וחצי בשבוע, אתה יודע, אבל עובד. אז בתואר הוא לא עבד, למד. ועשה דרום אמריקה גם בזמן לימודים. הצליח. הצליח, עשה את כל, כל הסמסטר האחרון, מאיפה עשה אותו? אתה אומר לא, כמו, לא כמוני, כמוך. כמוני בטוח שלא, אני לא יודע עליך. אבל הוא, הוא, הוא הצליח לשלב לימודים עם טיול. אז נכון, הוא לא עשה טיול שש שנה שכולם עושים מסע, רק שלושה חודשים. זאת מה קרה? הוא לא נראה לי, הוא, לא, הוא נראה מסוים. לא סובל, לא, לא, לא סובל. לא, מי המקור להשראה שלך? הייתה תקופה כשאבא שלי חיים, היה בחיים, זה היה אבא שני. אבא שלך הבנתי, זה הבנתי. היום? החלומות. אבל יש לך מישהו, איזה דמות להערצה שאתה מסתכל עליה בעולם ואתה אומר, וואלה, יש לי מה ללמוד ממנו, אני אוהב את הגישה שלו, או ש... אני לומד מכולם. אין לי מישהו שאני יכול להגיד לך, זה הייתי רוצה להיות כמוהו, לא. כאילו, מעריץ, אני יכול להגיד לך שאני, וואלה, מעריץ לאללה את אילון מאסק, אבל מהרגע ששמעתי שהוא עושה קוק מהבוקר עד הערב, אז הפסקתי להעריץ אותו. מעריץ עוד הרבה אנשים שהם מקצוענים בתחומם. זה לא קשור אם אני אוהב או לא, אני מכבד, לומד עליהם, קורא עליהם, אבל כל אחד במקום שלו, במ... בזמנו ג'ובס, סטיב ג'ובס, כאילו אמרתי בן אדם שהעביר אותי מאצבעות עם כפתור לאצבעות של החלקה. אבל איך אתה דואג כל הזמן לפתח את עצמך? דרך לקרוא ספרים, דרך... מה איך? אני קורא יודע, דווקא משנה... ספרים שהם לא נורמטיביים, אני קורא... ספרים על המדינה שלנו ועל המלחמות שלנו ועל ה... לא קשור לצד העסקי. בעיקר Lincoln> על הקטע שלנו, ערבי-יהודי, כאילו okay. חמאס וכולי, אז שם אני קורא. Eh, אני מאלה שחייבים לדעת את האויב גם בתחום העבודה שלי, אני רק לומד את האויב. רק לומד את האויב. אני עסוק כל היום בלמוד את האויב שלי. יש קורולציה, אוקיי. ברור. אני טוען שאת האויב, שים אותו לידך הכי קרוב. תגידי מה אתה משוגע, תרחיק אותו, מה פתאום הכי קרוב אליך? קרס ספר אומנות המלחמה, זכור. רשמתי. איך אני דואג לשמור על עצמי, לשמור על הסדר, לא יודע. אני עסוק בתקשורת כל יום. נמצא באיזה 17 אלף אתרים כל יום. קורא כמעט כל עיתון קיים, כאילו מי העיתון הכי, כאילו הכי רגיל ידיעות ישראל היום. ברור. כלכליסט, דה-מרקר, גלובס, כאילו, אני רץ על כולם אונליין, כאילו, בין אם בעיתונות ה... אם זה כתבה מעניינת, אז אני אפתח את העיתון, יש לי את העיתון כאילו בנייר. אוקיי. Okay. ואם את... זה ככה בחרטא, אז לרוץ במשולשים, כי אני... טיפה יש לי HDD, אז אני אקרא אותו באלכסונים, אז אני אקרא אותו בטלפון. אוקיי. Okay. אבל כן, שאת כל העיתונים מקבל כל בוקר. הכל. תגיד לי על טעות ניהולית שהייתה לך, שאתה אומר... אחת. ש... תן לי אחת, אתה יודע, אמרנו, אין לנו 400 דקות, מה לעשות? תן מולית. לי אחת שאתה אומר שהמאזין בצד השני ששומע, שיגיד, וואלה, לקחתי את התובנה הזו, אני אנסה להימנע ממנה. היא טעות גיל, אני אקרא לה, למרות שטעות אוקיי. ניהולית, אתה יודע, נניח עשיתי פעם אחת טעות שהלכתי, וחד... אבל זה תחום שלי, זה תחום עסקי שלי, זה לאו לא ש... דווקא, דווקא יעזור לאחרים. ל... אני כן מנסה לחבר את זה לעולם היזמות, לעולם העסקי. שמישהו ישמע, יגיד, וואלה, שמעתי, אני אנסה להימנע. טעות אני... הבסיסית שצריך ש... להילחם איתה בעצם, לא רק גברים, גם נשים, כי אומרים שרק לגבר יש אגו, אבל גם לנשים יש אגו. הבסיס והדבר הכי חשוב שאני חושב שצריך לעשות, שגם כשאתה בטוח שאתה הולך לפרק את העולם, כאילו, לך למראה, תוריד טיפה, תתיישר טיפה, תהיה טיפה יותר צנוע, תנסה להילחם באגו שלך. תוודא שאתה לא אלוף העולם, כי אתה לא באמת אלוף העולם, אתה לא הכי יפה בעולם ולא הכי חכם בעולם, שלא תטעה שמה, כי זאת הכאפה והיא הכאפה הכי כואבת. וככל שניתן להילחם באגו, למרות שאנחנו אומרים שגם הגברים מפוצצים אגו, ואני מכיר לא מעט נשים שהן מפוצצות באגו, אבל הטעות הכי גדולה היא לתת לאגו להשתלט על הראש, כי אחרי זה, זה, זה נכון. אתה מבין שטעית, אז כולנו אומרים שזה נכון, אבל ביום יום אנחנו מתעסקים בזה הרבה. אני... אה, אשתדל לא לתת לאגו להשתלט עליי. אבל בוא, יש לי רעיון, אני אתן משהו למאזין, אני אתן משהו. למאז, אני אתן יאללה, משהו. נו. הייתי פעם רק. אצל מישהי, אה, NLPיסטית. אוקיי. Okay. סבבה? תראי, אם אחד הילדים שהוא היה, הוא היה קטן, הוא היה בן חמש, אני חושב. היום הוא בן חמש עוד מעט. היה אה, לו בלאגן עם איזה ילדה בכיתה, עם ילדה בגן או ילד בגן, לא זוכר מה זה היה. ואז היא אמרה לו, אתה יודע מה זה פינג פונג? אוקיי. Okay. אז הוא אמר לה, כן, בטח שאני יודע מה זה פינג פונג. זאת אומרת לו, מתי מפסיק המשחק? הוא אומר לו, כשהכדור נופל. נכון. היא אמרה לה, אתה יכול להבין את זה למה שקרה בגן? וואלה, רק אמרה את זה, ואמרתי, וואו. כאילו, עכשיו מה? באותם ימים הייתי רב בפייסבוק עם אנשים, עם לקוחות, עם אנשים שמתלכלכים עליו, אתה יודע, עם בוטים, לא ידעתי שיש את המונח בוטים, והייתי רב עם הבן אדם, מתכסח איתו. מה, אתה רואה תגובה שלילית? כן, ואני, כאילו, אני, אתה פוגע ברשת שאתה פוגע בי, כן? עכשיו אתה מגיב, ואתה לא, לא הבנתי שהפוסט עוד פעם עולה למעלה, ועוד פעם אתה מגיב עוד פעם עולה למעלה, ועולה, בוא... ואני אומר, כוסמו, כמה הפוסט הזה מחזיק למעלה, ואני לא מבין שאני מחזיק אותו למעלה. ואז כאילו אמרתי, אז היום הרבה פעמים בוויכוחים אני אומר, מה מתווכחים בכלל? כאילו, תן לזה לעצור. עזוב עכשיו, אתה יורה בו יורה רבה, אתה מקלל, אתה מקלל לך, נכון? שלב מסוים אתה לא עונה לו, מה יקרה? הוא יקרה אותך עוד פעם, נכון? עושה, ועוד פעם יקרה. מה זה יימאס לו. יימאס לו, נכון? זה פעם אחת. פעם שנייה שהייתי רוצה להגיד באמת משהו, זה עוד משהו שלמדתי מאותה אנלפיסטית. אני אקרוא לה תמר המלכה, דרך אגב, לאישה הזאת. למרות שאני פעם לא הייתי אצלה באישי שלי, כא Okay. והרבה אנשים okay. אני מכיר הלכו אליה, אבל אני, משום מה החליטה שאני לא צריך לבוא אליה. גם כשבאתי, אמרתי, לי, אתה תלך. אבל למדתי דרך הילדים. אחד הדברים שאומרת, גם כשאתה רואה את החיים בשחור, ואתה רואה שהמצב סופר קשה, הכי קשה בעולם, ואתה מדמיין את זה לקיר שחור. אז תדמיין, אני חושב שהקיר שמולך הוא כזה שחור. וקוראים לנו, נכון? קוראים לנו מצבים שאנחנו ברור. ביום שחור כזה, ברור. או בתקופה שחורה. במיוחד בעסקים, משברים. ואתה אומר, כאילו, ברור. מה זה משבר כזה? אין, בא קורונה, ועכשיו מלחמה, וזהו, מחזירים לי צ'קים, אה, אה, אני מת, נכון? זאת אומרת, תסתכל על הקיר השחור הזה, ותחפש נקודה אחת לבנה, רק אחת. אין מצב שבמקום הכי שחור לא תמצא נקודה לבנה אחת. ואז אתה אומר, אוקיי, מצאתי את הנקודה. לך אליה ותתחיל עם, למתוח אותה על השחור, תתחיל למרוח את השחור עד שהוא יהפוך להיות לבן אז זה אה, משהו שאני חושב שהוא חזק מאוד והוא עוזר מאוד והוא מנצח נכון. מאוד אה, את כל החולשות ואת כל המשברים. תחביבים יש לך זמן? אמרת, אתה נהנתן. הפועל באר שבע. זה ממש ברמה לא מפסיד? מפסידים, אבל... לא, לא, לא מפסיד ע... משחק הכוונה? ברור שלא, נוסע סכנין, נוסע ל... כל חור אתה... בארץ, נוסע אתה לחו"ל. אתה ספונסר ראשי? כן. אוקיי. אבל זה לא קשור לספונסר שיפ, כאילו, אני ספונסר מהרגע שאבא שלי נפטר לפני שנתיים, עד אז אני אוהד מגיל חמש. והמצחיק הוא שאני אומר שם אני משתחרר, אבל במשחק אני הכי לחוץ שיש, אני לא יושב על כיסא, אני 90 דקות עומד, אוקיי? אני לחוץ, אני לא עונה לטלפון. למה לא, אני בת ימי במקור, אני עילית בת ים, למדתי ברמת אביב, אז אין קשר, כאילו, הסיבוב הוא ענק, כאילו, עשיתי סיבוב של מדינת ישראל. אתה מכיר הכל. ברור. שני הצדדים. כן. תחשוב, אחד שגדל בבת ים עד גיל תשע, עבר לחוף השינה וחזר בגיל 13 לרמת אביב, וואו, לרמת וואו. אב, סיימתי באליאנס, אתה אומר לי, מה אליאנס? ברמת אביב אתה דפוק, <laughs> כאילו מה הצבע שלך באליאנס? בימים שלי הצבע הזה לא היה כזה באליאנס, היה רק כולם בצבע הפוך ממני. ובסוף אני בגדרה, כן? אז, ואני לא זז מגדרה, לא מחליף את הגזרה, זה הגזרה שלי. אה, טוב שמה. עוד כמה שאלות לפני סיום, מה אתה אומר על יוקר המחיה? עכשיו הכניסו קרפור, ואחד אני רואה מגלגל מהשני, וזה קשור לחקלאים, לא, זה קשור לאלה שמוכרים בחנוי, כל אחד, ואתה יודע, בסוף אני מסתכל על הלקוח הקצה, אותו, מה זה מעניין מה שכל אחד מספר לו, לא, הוא בא לוויקטורי, והוא משלם עכשיו 20% יותר יקר על המוצר. אז ראשית, שום דבר לא התייקר ב-20%, כי ליד מה שהתייקר ב-20, יש דברים אחרים שהוזלו ב-17. אבל לא מדברים על אז זה. אז שנייה, שנייה. בסוף היום, תסתכל טוב על העגלה שלך. אני יכול לתת לך נתוני מחשב, היא צמחה בחמישה אחוז, עובדתית, לפחות בוויקטורי. אני מסתכל מחיר עובר קופה ממוצע יומי, על כל מה שעבר בקופה. מה זה חמישה אחוז? בשנה האחרונה? כן, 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 שנה מול שנה, כן, חמישה אחוז. תגיד, יאללה, יאללה, נו, ספרן סיפורים, אני מוכרחתי איתך עם העגלה, ולהוכיח לך את החשבונית שלך מלפני שנה, אני אוציא אותה. תביא מספר חשבונית, אני אוציא לך אותה מלפני שנה, ותראה לי שזה אותם פריטים שקנית עכשיו, אז יכול הטיפול נקרא בוא נטפל בעצמנו. אם כל אחד וכל משפחה ומשפחה תטפל בבית שלה ביוקר מחיה, לא יהיה יותר יוקר מחיה. מה כוונת המשורר אומרת? אנחנו כולנו רוצים ממרח נוטלה, וכולנו רוצים שוקולד אה, אה, קינדר, וכולנו רוצים בואנו, וכולנו רוצים... אה, חול. אה, עזוב את חול, בסופר אני מדבר כן, איתך עכשיו. כן, אתה בסופר. וכולנו רוצים פסטה ברילה. נכון, נכון. ואני אומר, תגיד, ואם תרד שתי מדרגות, עדיין המוצר יהיה טוב, כאילו, אתה יודע, בואנו ופסק זמן, לא יקרה כלום, או טורטית, כאילו נכון, תגיד לי, מה אתה, מה זה טורטית לעומת בואנו? אח שלי, מה קרה, ואם תקנה... אתה מביא גם יצרים אישיים שלך, כאילו... חלק, ואם תקנה רושן, שזה עוד מותג אירופאי, והוא לא פחות טעים, והוא עולה 40 אחוז פחות מבואנו, 40 אחוז פחות, אז תחסוך פה שקל ותקנה טונה שהיא לא סטארקיסט, או בכלל אלה שקונים את טונה ריו, שהיא עולה שלישייה כמו חצי, כמו שתי רביעיות של סטארקיסט, אז תראה טיפה, תורידו טיפה את המותגים הגד אבל אתה יודע, זה דור כזה שיש לו בעיה עם זה, כי הוא כבר עם אייפון 15. נכון. כאילו, רק יצא אתמול, ומה? מה יש באייפון 15? המצלמה יש לה טיפה ליותר וואו. אתה יודע, לפעמים אני מסתכל, שם את השתי מצלמות, מה לפני... אין הבדל, שתה... אין, אין הבדל. I I אבל אני לא אומר, דבר. אבל אנחנו צריכים... יוקר המחיה, אנחנו מטפלים בו בבית. נכון, הספקים אשמים, המדינה אשמה, הרבנות אשמה, אה, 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 הכל, כולם אשמים. מש... הקמעונאים גם אשמים, כולם אשמים, סבבה? כולם אשמים, אז מה? בואו נטפל בזה, בואו נטפל בעצמנו ונחליט עכשיו להוזיל את הקנייה שלנו, אתה יודע, קנייה ממוצעת של משפחה נורמטיבית, חמישה נפשות זה נורמטיבי, זוג אלף שקל וש... בשבוע? כן, אבל זוג ושלושה ילדים, נכון? כן. על פיה בשבוע? כן. אתה יודע כמה, מוצ... כמה פריטים זה? בגדול להגיע לאלף אל זה בערך שמונים פריט. אוקיי. שמונים, תשעים פריט. אוקיי. תלך עכשיו למותגי שתיים או שלוש, כל מותגי שתיים ושלוש עולים בין שקל לשני שקלים פחות. אם זה שקל פחות... פחות זה ק הנה הוזלתי לך את, את הסל קנייה, הנה הורדתי לך את יוקר המחיה. אז מה אתה אומר, זה שינוי פסיסה? לא, אני לא אחראי לחברת חשמל, אני לא אחראי על הדלק, אני לא אחראי על חול, אני לא אחראי על שאר הדברים בביטוחים, אני גם לא אחראי, אתה יכול לעשות ביטוח בחברת ביטוח, בסכומות ביטוח שלי, אבל אין בעיה, נוזיל לך שם את המחיר. אני אחראי על מחיר בסופר שלי, ואני גם לא אחראי על הקנייה שלך. אני אומר, כל מי שרוצה, אני מוכן לבוא בזמני החופשי, לעשות איתו עגלה, ואני מוכיח אותו שאני שם לו מוצרים אחרים בעגלה. ואני מוזיל לו את העגלה ב-20 בצנוע. אבל אתה אומר להם, התנהלות, אתה אומר מה שאתה אומר להתנהלות פיננסית ושינוי תפיסה, לא לקנות רק את המותג, זה מה שאתה אומר. לקנות את המותג רק לא. אם הוא בהטבה ששווה לי. במבצע. או אם לחילופין אין אלטרנטיבה טובה. נניח, אני אתן לך דוגמה מה זה אין אלטרנטיבה טובה, וואלאק, יש בעיה עם נוטלה. אוקיי. בסדר? אתה אוכל ממרח שוקולד, מישהו אוכל ממרח שוקולד, יש את האש שאוכלים השחר, נכון. ויש את האש שאוכלים נוטלה, נכון. בסדר? עכשיו, ההוא שאוכל נוטלה, וואלכ, בעד שלום לא אוכל השחר. אז שאר האלטרנטיבות שיש, כרגע, הם לא ברמה של נוטלה. אז אני אומר, סבבה. ומי קבע שאתה חייב כל בוקר למרוח שוקולד נוטלה? אי אפשר גבינה צהובה. אי אפשר. עכשיו, אתה יודע, פעם, בגיל שלי, אכלו מרגרינה על הלחם. מה אתה צוחק? מרגרינה בלובן שמו, ואז זה גבינה צהובה. ואתה אומר, היית מבסוט. מה זאת אומרת? אבל זה החיים. היום, לא. מה פתאום? מפונקים. היום זה חמא, איזה חמא, אחי? של שבע תשעים 7.90? מה פתאום? חמא הולנדית, חמא צרפתית, חמא דנית. תגיד, לאן הגענו? אני מכיר את זה, יש לי שלוש בנות, מכיר הכל. לא, הם לא אשמות, אתה אשם, אני אשם, בסדר, אבל עוד פעם... אתה צודק. כשאתה יכול זה בסדר, אתה לא שאלת אותי על הבית שלך, על הבית שלך הכל, היכולות שלך מאפשרות, אין בעיה, הכל מותר. אתה שאלת אותי איך מטפלים ביוקר המחיה, לך אין בעיית יוקר המחיה באישי שלך. ואם יש לך, תן מכה לעצמך בראש, אין לך בעיית יוקר המחיה. אבל לאלה שחושבים שיקר להם וקשה להם, שיקפצו, שיורידו טיפה, מה קרה? מסכים איתך. מה, החולצה של קסטרו או רנואר היא פחות טובה מדיזל? נכון, יש לה סמל אחר. ומעבר לסמל, שניהם מיוצרות בנפאל או בהודו. נכון. סבבה, ואותו אינדיאני עושה את שניהם. אבל אנשים אוהבים מותגים. אין בעיה, אם אתה רוצה להיות מותג אחי, אל תקשה לבכות. זה לא, תפוס כרגע הטלפון. אני איתך. איפה אתה עוד עשר שנים? ויקטורי, קודם כל. שאלה טובה, מנהל עסק הרבה יותר גדול ממה שהוא היום. בעזרת השם, עם עוד עשר שנים, עם כל ארבע הילדים שלי בעסק. למרות שהציבור צריך לאשר אותם, אתה יודע, אני חברה בורסאית. אתה לא חושב שכל ארבעה ילדים יהיו בעסק. הלוואי ויהיו כל ארבעה. כן? ברור איזה שאלה. לא, תודה. טוב, זה גם דיון. לא, זה הכל... מה, כל העסק ענק, יש מספיק, כל אחד יכול לשבת ב... תקשיב, אני, אבא שלי, אחי ואני, עבדנו ביחד 25 שנה, בסדר? נסענו בכבישים מקבילים. רבנו מדי פעם, לא אומר לך שלא רבנו, אבל כשאתה יודע לנסוע על כביש 2, 4 ו-6 במקביל... ובסוף היום אתה צריך להגיע לאותו לא, לא יעד, אז מה זה משנה? נושאים מכבישים מגבילים. אבל יש גם סיפורים, אייל. יש גם סיפורים. תמיד יהיו. ולמה אתה לא מתווכח עם שותף שהוא לא אח שלך? ברור שאתה מתווכח, אז מה? למה האצבעות שלנו שוות? אפילו העמה שלך והזרת שלך רבות לפעמים, אתה לא שם להם מתוך שינה. נכון. נו, אז מה עכשיו? מה, בני אדם לא מתווכחים? ברור. אבל זה החלום שלי, כן, שכל ערבייה יהיו איתי ביחד. מה המסר שלך לסיכום? שבמקום להיות עסוקים בלמה לא ולמה הוא, תסתכלו לתוך עצמכם, למה כן? תעשו ביחד, כי אנחנו היום יותר מתמיד חייבים להיות ביחד. כי כמו שכבר שמעתי לאחרונה מדברים על זה, אנחנו על 80% מהדברים אנחנו מסכימים, 80% מהה מסכים על 80% מהדברים. לא להיות עסוקים באיך לעשות רע, בואו נהיה עסוקים באיך לעשות טוב, קודם כל עם עצמנו, ואחרי זה טוב עם השכנים שלנו והחברים שלנו. אני בטוח שכשעושים טוב, יהיה טוב. ובעולם העסקי קומו בבוקר עם רעל בעיניים לאכול את העולם. גם אם יש אנשים בדרך תאכלו גם אותם, אבל <laughs> לאכול את העולם. והסלוגן, גם אתה רוצה לתת אותו עוד פעם? מי שרוצה, אני מאמין ב"תאמין תעיז תצליח", או "תאמינו תעיז תצליחו, זה היינו. אני לא המצאתי את זה, זה בן גורן המציא את זה, אבל כן. הייתי יכול לדבר איתך עוד שעה. ברור. אנחנו מוגבלים. והיה לי כיף וזרם, ואני מאחל לך המון המון בהצלחה, ואני חושב שאתה עושה עבודה מדהימה. תודה רבה. ותמשיך לרבוש את השוק. weil ihr traut